יש דבר מהותי בקדושה של המקדש שקשורה לכל אחד ואחד מאיתנו בחיים שלנו ביום יום. דבר אחד, אתה אומר, במקדש יש קדושה עצמית, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, הקדוש ברוך הוא נכנס בתוך המקדש, בקודש הקודשים, כמעט ולא רואים את זה, רק כהן גדול פעם בשנה. ויש את הקדושה שמופיעה החוצה, שזה הבגדים, הזהב, התכלת, הארגמן, תולעת השני, האור של המנורה, השם העיר לכל באי עולם, שזה הקדושה שמופיעה החוצה. אנחנו גם אומרים את זה בתפילה. יש קדיש באתר בית שכינתה, קדיש על הר האבות גבורתה, קדיש ללם על מי על מיה, וזה הקדושה המהותית, ויש הופעת השם, ברוך כבוד השם במקומו. גם אנחנו צריכים לדעת שיש קודם כל קדושה פנימית של בן אדם, שהוא מלא יראת שמיים, בינו לבין עצמו, בינו לבין הקדוש ברוך הוא. ויש את ההופעה של התורה, שההופעה צריכה להיות הופעה של אור גדול, פני משה כפני חמה. לכבוד ולתפארת, שאדם אומר דברי תורה, דברי תורה מחודדים בפיכם, שהם מדויקים, שלא יהיה רבב על דגדו, שאדם, שהאורחות חייו יהיו קדוש השם, דבריו נשמעים בנחת, אבל זה מתחיל מתוך קדושה פנימית. אם יש רק את החיצוני בלי הפנימי, השם ירחם. גם הפנימי וגם החיצוני. אמן ואמן.